טקסטים מרגשים למוזיקה הערבית. יצחק מזוז. שכתב באופן לפני השיר הזה בדיוק לחג הפסח. אז ככה בדקה ה-90 החלטתי עם כל השיר גמיל גמל, השיר עליי גמל. החג ודבר בניתו מה טוב. אבל עכשיו אני אשאיר לכם משהו בערבית, ברשותכם. קודם כל, יושב למולי, שזה, אני חייב להגיד לך, אדוני היקר מר מוטי מלכה, זה לא תקין שאני עומד כאן ולא שמעתי אותך מדבר אפילו פעם אחת. כשהוא מדבר, אני רק מחייך ומקשיב ומתענג וזה וזה. אולי בכל זאת? כן? זה יעזור לי לדקת? אז אני רוצה להגיד תודה רבה רבה באמת למר מוטי מלכה, מנהל משכן, שעושה רבות בעיר הזאת לקידום של המוסיקה האנדלוסית, ונוצרה איזושהי בעיה מוטי, שכשאתה מנסה לקרוא משהו שקשור לשרקי, כמו שאתה אוהב לקרוא לו, מזרחי או מצרי, אז בדרך כלל אין קונים. למה? כי עשיתם עבודה מדי טובה בתחום של המוזיקה האנדלוסית, לא השארתם לנו שום דבר אחר, אבל הנה ההוכחה שאתה יודע מה, כשרוצים אפשר. תודה רבה לך, כל הכל המקסים. עבודת קודש, עבודת קודש, אני מקבל את התוכנית ורואה את התוכנית, אגב, אני עצמי חלק מהמרכז שלך, מרכז הפיוט ושירה באשדוד, שעושה עבודה נהדרת, נהדרת בהפצת התרבות הזאת, חייבים לומר את זה. זכיתי להיות ענף קטן בתוך העץ הגדול והמאוד מאוד מרשים הזה של שירת בקשות, לפנות בוקר, בכל החורף, לא תמצאו בכל החורף שיש איזה בית כנסת שאין בו שירת בקשות, אם לא בערב, אז בבוקר, אם לא בבוקר, אז לא יודע מתי, וזכיתי גם להיות השבת כאן באשדוד בשבת בקשות, דווקא ירושלמית, כן, ובבתי ספר והפעלות ומרכזים למוזיקה. בשמי ובשם כל אנשים שאוהבים לעשות מוזיקה, בשם כל אנשים שאוהבים להאזין למוזיקה, אני חייב לומר לך תודה רבה. ניהול מוסיקלי ועיבודים, כתוב פה זיו יחזקאל, אני אודה לו אחר כך, אבל אני אוסיף שלא עשיתי את העבודה הזאת לבד. כמו שבמרכז המקם, אני גם כן לא נמצא לבד, היה לי עוזר נהדר שעזר לי והוריד ממני הרבה עול, הוא יושב ממש כאן בשורה השלישית, קוראים לו אביהו יצחק קטש. תודה רבה על העזרה והעולם המוזיקלי. תודה רבה לתזמורת נצרת בניצוחו של המאסטרו עזר אדוארי. תודה רבה לייעוץ האומנותי אלי גרינפלד. תודה רבה לך, אני שקר. שעשה ימים כלילות כדי לנסות למצוא את הקונספט הזה שכולכם תבואו ותקבלו משהו אחד ארוז וכל כך יפה, יפה, נכון? ניהול אומנותי. על הניהול האומנותי ועל ההפקה, אבי חן, אלי נור שחר, ומירי בן ישי, תודה רבה לכולכם. הדברה בתאורה של וויס, והחבר'ה המדהים בגילום מההפקה שפה שירתו אותנו ללא לאות, רגע, רגע. ואורן טוויל, בכלל זה, על הסאונד, יושב לנו למעלה, מיראל שרון המקסים, על התאורה עדי מאיר, על יחסי ציבור של מורן מאיר, ועל הניהול הטכני, בועז ברנס. תודה רבה לכל הרשימה, נפלאה וחסה ולא נפלאה. ואני אשקול להכניס הנחיה למקצועות שלי, אני חושב. זה לא רע, זה לא רע, זה נחמד, זה פחות מאמץ מלשיר. וגם קבלו כל הזמן כפיים, כל משפט כפיים, כפיים, לא מבין, לא יודעים מי זה, אבל כפיים כי הוא הקריא, איזה כיף ונוח. עכשיו בלי עוד שהיות מיותרות, יחיה נהרי.